אתם מאזינים לפודקאסט מבית חכימה, סיפורים ורוח מחכמי המזרח, מגישה שרה בק. שלום לכם, כיף שהצטרפתם אלינו לעוד פודקאסט מבית חכימה, והיום הפודקאסט שלנו הוא על יהדות טוניסיה, ואיתנו דפנה חורב בצלאל, שלום לך. שלום. אשת חינוך, אשת ספרות וגם חוקרת יהדות טוניסיה, ונדמה לי שהכי חשוב, בת למשפחה יוצאי, בת למשפחה טוניסאית גאה, אפשר להגיד את זה? אכן, כן. מעורבת אבל. מעורבת. אז תכף אנחנו נדבר על הצפון והדרום בטוניסיה, ועל שלל הגוונים של יהדות טוניסיה. בואי נתחיל קצת בהיסטוריה. יהודים בטוניסיה. ממתי אנחנו יודעים פחות או יותר ומאיפה? היהודים נמצאים בטוניסיה שנים רבות, והם נמצאים שם ככל הנראה מגלויות מגלות בבל. מיוחס לקהילה היהודית בג'רבה, שזה חצי אי בתוך טוניסיה, שהם נמצאים שם מחורבן בית ראשון, וסופר שם על איזה דלת, שנמצאת בתחתית של בית הכנסת אגריפה, שהובאה איתם, הובאה איתם דרך הים, צפה בים, והגיעה עד, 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 עד ג'רבה, והיא מצויה שם בתחתית עד היום. זה שוב, זה סיפור מסורתי, עממי, אבל הוא מאוד נוכח. אז יש את הסיפורים המסורתיים, אגב, להרבה מאוד מקהילות ישראל, אבל די ברור מבחינה היסטורית, שלא מדובר ביהודים שהגיעו בימי הביניים או בעת החדשה, אלא הרבה הרבה קודם. כמו שאת אומרת, יכול להיות שמחורבן בית ראשון. יש יהודים בטוניסיה הרבה מאוד שנים, כמו בכל צפון אפריקה. כן. ואפשר לחלק את השנים שהם נמצאים שם לכמה קבוצות. יש את השנים שהם היו תחת שלטון של חמודה ביי, ואחר כך, ב-1881, יש את התקופה הצרפתית, שהפרוטקטורט הצרפתי, התקופה הזאת, שהם היו קולוניה של צרפת. ואז הם זכו, חלקם זכו לאזרחות צרפתית, ומצבם בכלל השתפר, היה להם תנאים יותר טובים, ואחר כך הגיעה תקופת וישי והכיבוש הגרמני, שאז היה להם, הייתה תקופה שהם, הייתה אפליה כלפיהם, ומעמדם ירד כמובן, והתקופה הלפני האחרונה זה ממלחמת העולם השנייה, ועד עצמאות טוניסיה, הם השתחררו מהשלטון הצרפתי, והם נהיו, הנושא הלאומי, לאומני הטוניסאי, היה מאוד חזק, ואז היהודים קצת חששו להישאר שם, במקביל כמובן, זה היה ב-1956, וכבר מדינת ישראל הייתה קיימת, והיהודים חששו ממה שהולך לקרות, ואז יהודים התחילו גלים גדולים של עלייה ארצה. הגל הראשון היה, כל הזמן הייתה עלייה. למשל, המשפחה שלי לפני 48 הגיעו לארץ, אבל המספרים הגדולים של האלפים ועשרות אלפים היו אחרי עצמאות טוניסיה, וגם אחרי מלחמת ששת הימים. שתי הצמתים האלה הם הצמתים הגדולים של העליות הגדולות לארץ. כן. עד אז הייתה קהילה מאוד גדולה, והיום נשארו שם כ-1,000 ו-1,100, משהו כזה. זהו, בניגוד למה שקרה באלג'יריה ובלוב, ששם לא נשארו בכלל יהודים, אלא אם כן הם ניסו איכשהו לערבים מוסלמים. אז גם במרוקו, אבל גם בטוניסיה, בעיקר בג'רבה, יש עוד יהודים, קהילה יהודית שנהנית גם מחופש דת. כן, אז היום בטוניסיה יש כמעט 1,200, משהו כזה, ש-900 מתוכם הם בג'רבה. שם הקהילה ממש עדיין חיה ופועלת. היית שם? הייתי שם, טיול שורשים עם אבא, לפני 25 שנה, והיה מרתק לראות את העולם הזה שרק סיפרו לי עליו. היה מעניין לראות שמצד אחד
אבא שלי היה ככה, איך הוא היה אומר, עין במר בוכה ולב שמח. מצד אחד, הוא כל כך שמח לראות את עיר הולדתו, ומצד שני, ככה נחמץ ליבו לראות בתים שהיו של יהודים, ככה, שנתפסו על ידי ערבים. אז כן. הוא אמר, איזה יופי שהם בארץ ישראל, אבל... הקהילה שהייתה כבר איננה. כן. לטוב ולמוטב. טוניסיה, אם נסתכל על המפה לחופי ים התיכון, היא קצת בצורה, היא הולכת לאורך, כזה צרה וארוכה, הרבה יותר גדולה ממדינת ישראל, אבל תדמיינו שהיא ככה צרה וארוכה, ובעצם אפשר לחלק את יהדות טוניסיה של העת החדשה לשניים, נכון? לשתי קהילות גדולות, עם הרבה מאוד הבדלים בין הקהילות. כן, טוניסיה נמצאת במרכז אגן הים התיכון, ובחלק הצפוני, בחלק הצפוני של טוניסיה, מודרנה נכנסה הרבה יותר חזק, ולעומת זאת, באזור הדרומי, שבג'רבה במיוחד, אבל גם בערים הסביבה, השמרנות והמסורתיות הם מאוד מאוד השתמרו שם, והקהילות שם הן יותר דתיות, ושמרו על הצביון הקודם. לעומת זאת, בתוניס העיר ובסביבותיה, היה יותר חילון, והמודרנה פשטה יותר. והמשפחה שלך בעצם גם מג'רבה, שצריך להגיד זה אי, זה חצי אי. זה חצי אי. שכמו שאת אומרת, מאוד מאוד מסורתי, והדמות אולי הגדולה של המאה השנה האחרונה, זה הרב רבי חלפון הכהן, משה חלפון הכהן, שאת... גם עשית עליו עבודה מאוד גדולה, תזה. ויש את טוניס העיר, עיר הבירה, ששם, כמו שאת אומרת, יש יותר חילון. בואי תספרי לי איך זה בא לידי ביטוי, נגיד בבית שלך, או ככה בשורשים שלך. תראי, אמא שלי, למשל, שגדלה בטוניס העיר, היא למדה בבית הספר של קיח, כל ישראל חברים, אליאנס. היא למדה צרפתית, היא באה ארצה עם ידיעת קורא וכתוב צרפתית, ולעומת זאת אבא שלי שגדל בג'רבה התחנך רק במוסדות תורניים בחדר ובישיבה, הוא בכלל לא היה חשוף לשפה הצרפתית ולעולם של השכלה הכללית. הוא באופן ספציפי היה אדם מאוד מאוד רחב אופקים ו... אותו דידקט, אז עם השנים הוא השלים את זה, אבל זה מספר את הסיפור, זה עולמות אחרים. לנשים בג'רבה, לא היה מסגרות לימוד, התקופה מאוד מאוחרת, אבל אני אספר בהמשך שגם בתוך, גם בתוך העולם הלכאורה, לא היה מסגרות ממוסדות, אבל גם שם התרחשה למידה חתרנית, לא ממוסדת. ולפעמים... אז הדברים שעלו וגיליתי אותם במהלך הכתיבה של הדוקטורט שעוסק בנשים שעלו מתוניסיה. בתוך הרעיונות איתם, מצד אחד שאלתי אותם על חוויית הלימוד שלהם, אז הם אמרו, אנחנו לא למדנו. ואחרי כמה משפטים, ככה פתאום יוצא מהם, הלכתי למורה ז'אלו, זה כינוי למזל כהן, היא הייתה ביתו של הרב יעקב כהן, ואשתו של תמיד חכם, יונתן כהן, והיא הייתה תמידה חכמה בעצמה. רבנית מזלה. מזלה, כן, מזלה. ככה כינו אותה. והיא עצמה, אפילו מספרים עליה שהיא הייתה כותבת פירושים, והבן שלה הוציא ספרים של פירושים שלה, והוא כתב שזה מפי השמועה, כי זה לא היה מקובל. מספרים שהיא הייתה מניחת תפילים, ואחת מהרועיונות שלי... במחקר היא מספרת לי שהיא למדה אצלה, וממש שילמו לה, זה היה הפרנסה של הבעלה, היה סגי נאור, הוא היה עיוור, והוא לא יכול להם, היא יודע מה היה להתפרנס, והיא פרנסה את הבית. עכשיו מדובר על סיפור של לפני למעלה מ-100 שנה, אנשים, היא הייתה בבית, היא לימדה בבית, אבל היא פרנסה את עצמה, והיא עסקה בהוראה, ואותה מרואיינת סיפרה, שיום אחד היא כל כך הייתה תאבת דעת, נורא רצתה ללמוד, והיא למדה בשבת, והיא בשבת לפעמים לימדה אותם, ומרוב שהיא רצה ללמוד, והיה תור ארוך, והיא התעכבה מלחזור הביתה, וכל המשפחה חיכתה לקידוש, ואז שהיא חזרה מאוחר, אז הסבא מאוד כעס, ואמר לה, מעכשיו את לא תלמדי יותר. אז ככה...
סתמו את הגולל על התשוקה שלה ללמוד. ועד שריאנתי אותה בגיל למעלה מ-80, היא נהנחה וכל כך ביטאה את הכאב שלה על אותו רגע שככה עצרו אותה מללמוד. וואו, איזה סיפור חזק. אז בסך הכל יש לנו סיפור בחכימה על הרבנית מזלה, שהילדים שלה למדו בכותב, בעצם בחיידר, והייתה איזו שאלה שהם לא ידעו לענות עליה, אז הם ביקשו רשות לצאת רגע, כאילו לשירותים שזה היה אז בחוץ, והם רצו הביתה לשאול את אמא שלהם, היא נתנה להם את התשובה, והם חזרו לתת את זה. אחרי כמה פעמים, כבר הרבי חשד שמשהו פה לא בסדר, והוא הלך לבעלה להגיד, רגע, אתה נותן להם את התשובות? אז הוא אמר, לא, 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 זאת אשתי. זה מלמד, א', זה שובבות חמודה, סיפור חמוד, אבל ב', באמת, היא הייתה תלמידת חכמים. אבל בואי נחזור רגע, באופן כללי, אם את מסתכלת על יהדות טוניסיה, אם את יכולה לאפיין אותה, להגיד מה יש ככה, מה התרומה שלה, או מה מאפיין אותה בתוך כלל קהילות עם ישראל. קשה מאוד לעשות הכללה גסה כזאת, כי נכון. בתוך טוניסיה יש כל מיני, ובכל חברה יש גם כל מיני, אבל משהו ככה מהבטן, שהוא מאוד לא אומרת אותו עם סימן קריאה, אבל יש איזשהו נועם הליכות, איזשהו דרך ארץ, איזשהו לצד עסיסיות וחגיגיות, וככה אהבה לאהבה לחיים ותאהבה לחיים, זה משהו ככה מצד אחד שמחת חיים וצבעוניות, ולצד איזשהו רוגע ודרך ארץ. מעניין. זה מאפיין בכלל, אומרים, את האומה הטוניסאית לעומת השכנים, לוב, אלג'יר. כן. יכול להיות שזה גם קשור. פעם קראתי בעיתון שאפיינו את הארצות צפון אפריקה, וככה מישהו מיפה, אני אפילו לא זוכר את זה לפני המון שנים, מישהו מיפה את האופי של האנשים בארצות האלה לפי תכונות, ואז הוא אמר, כן, טוניסיה, אנשי טוניסיה הם כמו כבשה לעומת הארצות האחרות שהם בעלי חיים קצת יותר תוקפנים. אז זה כמחמאה. כבשה בקטע טוב, מה שנקרא. טוב, אז עכשיו אני רוצה לשאול אותך על המסורת. מסורת היהודית בטוניסיה, מה אנחנו יודעים מבחינת כתבים, מבחינת דמויות מפתח? בדרך כלל דיברת על נשים ועל הרבנית מזלה, אבל בדרך כלל הגברים הם אלה שהשאירו את הספרים הכתובים, אז מן הסתם יש לנו יותר עדויות של דמויות של חכמים לאורך השנים. מה את יכולה להגיד על השושלת, אולי נקרא לזה, של החכמים שם? עד התקופה הצרפתית, כמו שמיפיתי בהתחלה, היו עתודות של רבנים, הנגלדים למדו בחדר, בכותב, והיו רבנים מדור לדור, ואז הגיע החינוך הפתוח, המודרני יותר, ואיכשהו זה קצת נקטע, ועם הזמן היו תמידי חכמים עצומים בתוניסיה, אבל באיזשהו שלב זה ככה נקטע, והגיעו עתודות מדווקא מג'רבה, ששם החילון והבודנרלה לא נכנסה, והם תגברו את טוניסיה. רבנים מג'רבה נעו לעבר לכל טוניסיה, ושימשו שם כרבנים. כלומר, המקור היה ג'רבה, ועם מי אנשי ג'רבה היו בקשר? כלומר, מי היו הדמויות הרוחניות שאליהם הם התייחסו, בעיקר יהדות מרוקו? ממש לא. לא. אני בעיקר חקרתי את הדמות של הרב משה חלפון הכהן, יש לו את הכתובת מדהימה עם רבנים מכל העולם. רגע, רק נמקם אותו שנים? 1874, 1950. הוא נפטר קצת אחרי קום המדינה, הוא היה ציוני ברמה חברה, והוא ככה מאוד עודד את קהילתו לעלות לארץ ולתרום לארץ, והוא כמעט עלה ואז נפטר לפני. אז הוא ככה הנהיג בקהילתו את השמרנות, הוא לא הסכים שבית הספר של קיח, שכל ישראל חברים, אליאנס ייכנס לשם, וככה הוא שמר על הקהילה מרוחות המודרנה שנשבו,
עם השנים, משם יצאה תורה, לעבר כל טוניסיה. ובמאות שקודם לכן, מאה ה-18, אנחנו יודעים על תומר? יש שם, יש שם תלמידי חכמים עצומים, הרב זיתון, הרב דיינה, יש הרבה מאוד שמות של רבנים שהיו בתוניסיה בכלל, בוודאי. והם השאירו כתבים? זהו, מעניין שהרבני תוניסיה, יש להם פחות כתבים, הם פחות כתבו, הם יותר עסקו בעבודה קהילתית, והכתבים, יש המון כתבים של רבני ג'רבה. לאו דווקא רבנים, בג'רבה יש איזשהו יחס לא הגיוני לכאורה בין כמות האוכלוסייה לכמות של הספרים שיצאו שם, אז לא בהכרח רבנים, יש שיצאו משם הרבה מאוד ספרים, ודווקא רבני תוניסיה לא כתבו, והרב משה חלפון הכהן שזיהה שאין מספיק כתבים, אז הוא היה שולח שאלות לרב, או שהוא היה שואל אותו בעל פה, את הרב זיתון למשל בתוניסיה, וככה הוא שימר את תורתו, כשהוא ככה כותב את דבריו. אז זה היה כתבים שהתמקדו במה? בעיקר בהלכה, במדרש? מאוד מגוון. מאוד מאוד במקרא. מגוון. גם, גם הלכה, גמרא, פרשנות לתורה. הרב משה חלפון הכהן כתב הרבה על דקדוק, על עיבור השנה. פרשנות, דרשנות, מוסר. היה שם בית דפוס בג'רבה או שבאיטליה? ב-1912 הוקם בית דפוס ראשון, ואני חושבת שהייתה שם איזושהי מהפכה בעקבות בית הדפוס, ובאמת הייתה שם פריחה של כתיבה תורנית. מעניין. לא סתם אמרתי איטליה, מפני שליהדות תוניסיה יש קשר עם יהדות איטליה, נכון? זה מאוד חשוב לי לציין את זה, שבתוך היהודים, בתוך האוכלוסייה היהודית התוניסאית, יש שתי קבוצות. יש את הגרנה, שהם ככה הם מכונים, גרנה, ויש את הילדים התוניסאים, אלה שנולדו שם. הייתה קבוצה מאוד, בגלל קשרי המסחר בין איטליה לבין תוניסיה, עם הזמן הם ראו כיתו, ובאו להתיישב. יהודי ליבורנו בעיקר. ליבורנו, ובכלל איטלקים שבאו והתיישבו שם בתוניסיה, והם יצרו לעצמם עם הזמן חיים אוטונומיים, וגם היו שם מתחים בין הקהילות, זה נורא מעניין, שעם הזמן היה שם ככה, אפילו ברמה של חרמות, והיה להם חיים עצמאיים קהילתיים שלהם, לצד החיים של התוניסאים, הנייטיבס. יהודים או לא יהודים? אז היו ממש בתי כנסת נפרדים? היו בתי כנסת. נישאו אחד עם השני? אני חושבת שלא, אבל בגדול לא. אני בטוחה שהיו מקרים יוצאי דופן. אבל בגדול אפילו לא נישאו בין הקהילות, מעניין. עכשיו אני רוצה לשאול אותך על מנהגי קהילת תוניסיה. יש מנהגים מיוחדים שהם ככה ייחודיים לקהילה? אני רוצה לפני כן רק לומר איזושהי אמירה כללית, שעד עכשיו יצא שבמינון שדיברנו, דיברנו הרבה על הגברים, כי הם באמת היו במציאות אוריינית. הם למדו קורא וכתוב, והם אלה שככה היו בפרונט בגלל הנסיבות ההיסטוריות, ומקומם של אנשים הרבה פעמים נדחק, והם לא מספיק קולם נשמע. כן. כשהם מדברים על ההיסטוריה והתרבות, ואני נורא נורא חשוב לי להשמיע את קולן, כי בעצם הם אלה שעושות את החיים, גם אם הם לא כתבו. כן. וגם אם הם לא השמיעו את קולן בציבור, אבל הם בעצם עשו, ואם אנחנו מתחילים במנהגים, אז ככה רציתי להגיד את זה, שבעצם כל העולם הזה של המנהג והשמירתו, היא נעשתה על ידם, וכל, אני חושבת שכל אחד, כל אחד בכלל לדעתי, אבל הרבה תוניסאים יגידו שכן, האמא החזיקה, האמא שמרה וכולי. כן. אז בתוך העולם הביתי, השתמרו מנהגים, למשל בראש חודש ניסן, אנחנו עושים את טקס הבסיסה, או פשישה, אנחנו יותר נוהגים לומר פשישה, אבל הרבה מכירים את זה כבסיסה. זה איזושהי תערובת דגנים כלויים, שהיא תכונה, איזושהי משהו. סולת מנחה בלולה בשמן. שמוסיפים לה, שבראש חודש כל המשפחה מתכנסת, ומין משהו חגיגי,
מערבבים את ה... את ה... עושים איזה עיסה באמצעות שמן וסוכר ותמרים, ומערבבים את זה עם, לא עם כפית, עם מפתח, ומברכים. יש כל מיני גרסאות לברכה, ו... עכשיו תקשיבו, אני חצי אשכנזיה שלנו... וחצי אלג'יראית, לא הכרתי את הבסיסה, והחלטנו לעשות את זה בשנה שעברה. קודם כל, זה טעים, וזה מריח טוב, וזה עושה מצב רוח טוב. אז תודה לעדה הטוניסאית על מנהג הבשישה. תנסו את זה בבית. כן. נחמד שזה עובר. אז בקיצור, מערבבים ומברכים. שוב, הברכה אצלנו, שאני יודעת שהיא שונה מאצל אחרים, זה ירזח יפתח, הללינה בבק, ירזח יפתח. איזושהי קריאה לבורא עולם, שיפתח לנו את ה... ראש חודש הוא הרי החודש הראשון שיפתח את השנה החדשה בברכה, לשפע. זה לא, זה לא תרגום מילולי, אבל, כן. אבל זה הרוח הדברים. ובאותו, באותו מעמד גם מדליקים, אנשים מדליקות קנדיל, שזה ככה נר עם שמיים ושמן, ושמים את הזהב, את התכשיטי זהב, אנשים. בתוך המים והשמן? בתוך כל ילד. למה? כל אחד שבא לערבב עם המפתח ואומר את הברכה, לפני כן הוא שם איזשהו תכשיט, ומבקש משאלה בשקט, ואומרים שזה זכר, זכר משהו למשכן, לזה שהם לא... שהם הורידו בית, אולי, לא יודע. שהם לא השתתפו בחטא העגל, ובכלל, הבסיסה זה, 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 זה זכר למשכן, בראש חודש ניסן זה ה... זה הראש, הייתה חנוכת המשכן, וזה זכר לטקס ההוא. כן, כמו שבמשכן, קערת כסף אחת, מזרק אחד, אני מקריאה, כן, שלא תחשבו שאני זוכרת בעל פה, שניהם מלאים סולד בלולה בשמן למנחה. איזה עוד מנהג יש? אז יש בפורים, אנחנו עכשיו לפני פורים, אז אבי, אני לא מכירה את זה, אבל אבי סיפר לי, זכרונו לברכה, אני אזכיר את שמו, יצחק חורב, חורי, הוא היה במקור, ובתקופת בן גוריון הוא גם הוא החליף. כן. אז הוא מספר שהיו בונים את הדמות של המן ושורפים אותה, וזה היה ככה לילדים, חגיגה גדולה ככה, לבנות ולשרוף. לפני יום הכיפורים, יש מנהג שאפילו השתמר במושב אצלנו, אני במקור ממושב שרשרת. אז אני זוכרת את זה, זה גם משהו שהשתמר עד לפני כ-10 משהו, משהו כזה כמו 10 שנים, שלפני יום הכיפורים כל הגברים באים למתחם ליד בית הכנסת, ועושים סוג של וידוי, ויש מישהו של, עם שוט כזה מאור שממש מלכה. וואו. ויש לי אפילו תמונות שצילמתי של ההתרחשות הזאת. מעניין, מלכות. כן, וידוי ומלכות. זה כמו ההתגלגלות בשלג לצורך העניין של, של החסידים. גם זה כדי בעצם להיפטר מכל מיני אנשים שמגיע לך. מעניין. יש עוד איזשהו מנהג נחמד בשבועות, כן. שנשים, שוב, הכל זה עשייה, כמעט הכל זה עשייה נשית, כאילו מאחורי הקלעים, אבל זה, הנשים היו קולות כל מיני... קטניות ודגנים, למשל חיטה, שעורה, עדשים, פשטן, כל מיני זרעונים ופיצוחים למיניהם, ומגישים את זה בשבועות לשולחן. למה דווקא? כי לזכר זה שכתוב במגילת רות שבועז צוות לקלי. אז קולים, מעניין. כן. וסעודת יתרו. סעודת יתרו, שממש לא מזמן הייתה. עושים חגיגה עכשיו, יצא לי ככה לא מזמן לחשוב על זה. זה בעצם יום חמישי לפני פרשת יתרו. כן, ממש לא מזמן, ויצא לי לחשוב על זה. אף פעם לא הבנתי את הדבר הזה. מה זה פרשת יתרו? אז מה? זה הייתה מגיפה ומתו ילדים. רגע, בואי נגיד מה זה. אוקיי. עושים את זה מכיוון שבפרשת יתרו, אני לא יודעת בדיוק את השנה, ואני לא חושבת שגם יודעים, הייתה מחלה מאוד גדולה בתוניסיה, שהרבה ילדים היו נפטרים, ואז בפרשה הזאת היא נעצרה, ומאז ככה עושים חגיגה. ולא הבנתי את גודל העניין, והשנה עם הקורונה, פתאום אמרתי, פתאום מושגים של מגפה. פתאום מבינים מה זה. נהיו לי קרובים, ואת כמה זה הגיוני לחגוג את עצירתה של מגפה. אז גם בעצם עושים סעודה משפחתית,
אוכלים מנות קטנות בחדים קטנים, נכון? שמתאימים לילדים. כן. ועושים עוגיות טעימות ועוגיות טעימות וארוחה חגיגית, וסיפרו לי, לא ככה עשינו... והר סיני מפחזניות. כן, וצולים. איך זה נקרא בצרפתית, את זוכרת? קרוק דה בוש או משהו כזה. ויונים, ואוכלים יונים צלויות. אבל לא שאנחנו עשינו את זה, אבל אני יודעת שזה במסורת שהיו עושים. ודבר נוסף, מנהג נוסף, שהוא העיד תלבנת, זה החג של הבנות, שנחגג בראש חודש טבת, ביום האחרון של חנוכה. זה לזכר יהודית, שראיינתי את אחת מקרובות המשפחה שלי, ושאלתי אותה, למה עושים את העיל תבנת? אז היא אמרה לי, זה כמו מתנה ליהודית, זה בעצם איזשהו זכר לתושייה ולעשייה האמיצה של יהודית, שבזכותה היא... הצילה את עם ישראל וקרתה את הראש של אופרנס, ואיזשהו ציון, ציון מבחינתי זאת, זה יום של העצמה הנשית, יום של תזכורת לנשים על הכוח כן. שלהם ועל האפשרות שלהם לעשות מעשים גדולים. וכמו שאת אומרת, דפנה, זה בעצם, אנחנו רואים שהרבה מאוד מהחגים, קודם כל זה לא, לאו דווקא קשור לשלושת הרגלים, לראש השנה ויום כיפור, הרבה מאוד חגים שהם קשורים ליומיום שנשים החזיקו מאחורי הקלעים, וזה באמת מקסים. יש סוג נושא. של עדנה עכשיו, מכל מיני מקומות זה מגיע, שככה מעלים שוב על נס, דברים שנשכחו מאחור, אז קצת הזכרת לנו. כן. אני רוצה להזכיר עוד קצת על הנשים. ממש לסיום. ממש לסיום. ממש אי אפשר לעשות תוכנית ולא לדבר על שירת הנביאים. זה נשים החזיקו, נשים מג'רבה בעיקר, החזיקו בתוכה אצלהם מסורת מדהימה של שירה עם סוגות שונות בתוכה. שירה ששזורים בתוכה מדרשים וסיפורי תורה. וכל שיר הוא מאוד ארוך ומאוד מעניין, ואלה נשים שלא ידעו קרוא וכתוב, והם זכרו את השירים האלה, והשירים האלה היו מיועדים גם לחגיגת ברית מילה, היו קינות, יש סתם שירי תורה, שירים מאוד ארוכים. עד כמה את הבאת פה ספר שנקרא שירת הנביאים, שירת הקודש של נשים מהאי ג'רבה בתוניסיה, אז זה פשוט עבר מהם לביתה? מדור לדור, ואני חושבת שזה היה הדור האחרון. אני חושב לי לציין שמרים גזע ויגאל עשתה עבודה נפלאה, והיא תיעדה את זה. עד היום, עד שהיא כתבה את זה, זה היה מסורת בעל פה, והיא פשוט הקליטה אותם ותמללה, וזה נכס תרבותי שלא ישוער. וואו, יש פה באמת תמונות מרגשות מאוד. חשוב לי להדגיש. של נשים שרות. חשוב לי להדגיש שהם לא חיו בעולם אורייני, לא הייתה להם זכות ללמוד, אבל הם היו נשים מאוד מאוד עשירות בידע ובחוכמת חיים, והם למעשה עשו את החינוך בבית. וכשמדברים על קהילה, אז מאוד חשוב גם להזכיר ולהעצים את מקומן. דפנה חורב בצלאל, בת להורים מתוניסיה, וחוקרת של יהדות תוניסיה, ואשת חינוך. תודה על הצלילה שעשית לנו לקהילת תוניסיה, ועם הדגש החשוב מאוד על נשות קהילת תוניסיה. וכמו שאת אומרת, צביטה קטנה על זה שזה נגמר שם, אבל שמחה גדולה בלב על זה שרובם כאן בארץ. תודה גדולה. תודה. האזנתם לחכימה, סיפורים ורוח מחכמי המזרח. פודקאסטים נוספים תמצאו באתר חכימה מבית מתח, בתמיכת משרד החינוך, קרן אביחי ומשרד ירושלים ומורשת.